יודעים, צה"ל זה צבא שיעודו, ובפועל מה שהוא עושה רוב הזמן זה מגן ותוקף. אבל צה"ל גם מרפא ומציל. אתם דוגמה מובהקת לכך. מרפא ומציל גם במהלך השנה האחרונה בכל הפעילות במדינת ישראל עם הקורונה, ומרפא ומציל במה שאתם עושים עכשיו שם רחוק. כמו תמיד, ברצינות רבה, ביסודיות רבה, במקצועיות רבה. המקצועיות שלכם והרשמים על המקצועיות שלכם הגיעו עד אליי, עד אלינו. אני מאוד מאוד מעריך את כל העבודה שלכם ביחד עם הטל, פיקוד העורף, מקרפר. מאוד מעריך, מאוד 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 גאה בכם. תודה לכם על הכל ואני מצדיע לכם. יישר כוח. כבוד הנשיא. בחורים, אני נמצא עם הרמטכ"ל בביקור באירופה, ואחד מהנושאים כמובן הוא בעיית הקורונה בעולם כולו. אתם המוכיחים שערבות הדדית היא לא רק עניין של העם היהודי או של מדינת ישראל. ערבות הדדית היא היום הצו של העולם כולו. אנחנו חייבים לעזור אלה לאלה כאשר אחד מהצדדים נמצא במצוקה. ואין כמו פיקוד העורף, אשר בכל מקום שבו נזקקת עזרה, אתם מוציאים את שמה של ישראל ודיבתה הטובה מקצה העולם ועד קצהו. וכמו שאמר, אני לא יכול להצביע לכם, כי אני כבר לא חייל, אבל אני מצביע לכולכם. אתם מביאים כבוד גדול לאנושות וכבוד גדול למדינת ישראל. ואני כנשיא המדינה רק רוצה להודות לכם, להודות לכם מקרב לב, כפי שעשיתי זאת גם במכתב ששלחתי לכם. אתם ממש אנשים שמביאים לנו את התהילה המגיעה לכם כאנשים אשר מושיטים יד כאשר צריך אותה. מושיטים יד על מנת להציל נפשות. כל הכבוד לכם, כל הכבוד לצה"ל, בואו נגיד את האמת, כל הכבוד לפיקוד העורף. כמובן. שחיל הרפואה הוא צמוד לכל אחת מהזרועות של צה"ל שנמצא במצב שבו הוא מושיט עזרה. תודה, תודה רבה לכולכם. תודה רבה לכולם. רק שמח, רק שמח גם לכולכם להתראות בישראל. תודה, תודה. תודה, תודה.